שלום רב לכם, אנחנו עדיין באותו שיעור, זאת אומרת בשיעור אחר, אבל באותו תרגיל. בואו נקרא, משולש ABC חסום במעגל, המיתר BE חותך את הצלע AC בנקודה D, והמשכי המיתרים AE ו-BC נפגשים בנקודה F כמתואר בציור. עכשיו נתון, הזוויות האלה שוות, אז כל הזוויות האלה שוות לאלפא, זאת אלפא, זאת אלפא וגם זאת אלפא, זה ראינו קודם. ואנחנו פה, אנחנו בבית, הוכח כי המשולש AEC, זה המשולש הכחול, אני אכתוב לכם פה הכחול, דומה למשולש BEF שהוא המשולש האדום. ומצא את האורך CF. אז בואו קודם אנחנו נטפל בזה. עכשיו אנחנו ניקח צבע, נחזור לצבע שלנו, והנה הגענו. אז אנחנו אומרים ככה, שהזווית CAE שווה לזווית CBE שווה לאלפא. אמרנו CAE, נכון? הזווית הזאת, CAE, שווה לזווית CBE. למה? כי הן נשענות על אותה קשת. זה טענה, וכאן אנחנו נכתוב את הנימוק. זוויות היקפיות שוות, זה במעגל, כן? הנשענות על אותה קשת, CE. ועוד, הזווית ACE, ACE, שווה לזווית ABE, וגם היא שווה לאלפא. ABE זו אלפא, וזו גם תהיה אלפא. למה? כי היא נשענת על אותה קשת, AE. כן? זוויות נשענות על אותה קשת AE שוות. זאת הייתה הטענה, ועכשיו זה יהיה הנימוק. ועוד אנחנו יודעים שהזווית ACE שווה לזווית AFB, וגם היא שווה לאלפא. כן? ולכן יש לנו עכשיו שלוש זוויות, אז לכן המשולש BEF דומה למשולש AEC. זה משפט דמיון זווית זווית. כן? אם שתי זוויות שוות במשולש, אז גם הזווית השלישית שווה במשולש. אז הוכחנו את הדמיון הזה, אנחנו הוכחנו מה שהיה צריך להוכיח, ועכשיו אנחנו בגימל. גימל. מצא את האורך של CF. CF זה הקטע הזה. זה אנחנו רוצים לדעת את האורך שלו. אז עכשיו אנחנו נשתמש פה בדמיון של המשולשים. יש לנו משולש ACE. ACE זה המשולש הכחול, נכתוב פה כחול, והמשולש BEF זה האדום, משולש אדום. ואנחנו נכתוב את היחס של הצלעות. AC, הצלע AC, שהיא חלקי
BF, BF שווה ל-AE חלקי BE שווה ל-EC חלקי EF. אנחנו יודעים גם ש-AE שווה ל-9, ואנחנו רואים ש-AE שווה ל-EC. AE שווה ל-EC. כן, זה הזווית הזאת. סליחה, הצלע הזאת שווה לצלע הזאת. זה הטענה וזה הנימוק על זוויות היקפיות שוות מונחים מיתרים שווים. ולכן AC שווה, סליחה, EC, זה לא AC. אנחנו נתקן את זה. הנה, תיקנו. EC, EC שווה ל-9. עכשיו אנחנו גם יודעים ש-BF שווה ל-26 ושני שליש סנטימטר, זה מהסעיף הקודם. אנחנו יודעים גם ש-EF שווה ל-16 סנטימטר, ואנחנו נציב AC חלקי BF שווה ל-EC חלקי EF, זה מדמיון משולשים, כן? יש לנו את זה כאן. מיחס, נכתוב פה, יחס מדמיון משולשים, ואם אנחנו נציב, אז אנחנו נקבל ש-AC חלקי 26 ושני שליש שווה ל-19 חלקי 16. מפה AC יהיה שווה ל-9 כפול 26 ושני שליש חלקי, מה כתבתי פה? זה 9, זה לא 19, זה 9 חלקי 16, וזה שווה ל-15. AC שווה ל-15, אבל AC, AC שווה ל-CF, ולכן גם CF שווה ל-15 סנטימטר, וזה מה שהיה צריך להוכיח. ולמה הטענה הזאת נכונה? כי הנימוק שלה הוא מול זוויות שוות מונחות צלעות שוות במשולש ACF. וזה מה שהיה צריך להוכיח, ואז יש לנו פה, זהו, סיימנו. אוקיי, אנחנו עכשיו מצאנו את האורך של CF, CF, מה שהיה צריך להוכיח. להתראות בשיעור הבא.